תסתכל שם, זה לא יפול. לא יפול עליהם. אין לי, לא אכפת לי, שלא יפול על היד שלי. תאמין לי, הייתי לוקח הביתה. מדוע צוחק? תביא לי את זה. לא כדאי, מה? טוב, זה אתה חד. איפה בלי הרבה? אחרי שפתחנו את הקרקעית עם פטיש, עבר ליטוש יהלום, וזה המקום, זה הדופן, הצד שעבר את הליטוש. הזכוכית היא 19 מילימטר. בקיצור, עכשיו הכל מוכן לסמן עליה ולקדוח אותה.
What do you... Да, да, вам за.